מדברים מהר בשפה קצובה, הם מספיקים יותר מילים בזמן חיים אחד, להשלים משפט, לא להרגיש לבד. אנשים קצרים במשפחה גדולה, יש ילדים קטנים ועוד אחת זקנה. הם לא מכאן, מארץ רחוקה, אולי מטוס גדול ייקח אותם בחזרה. והפנים, עיניים אחרות, לעלות די גבוה ובסוף לנחות. מהמכה שוברת את היד, לא עצוב בשבועיים גימלים, יכול להיות נחמד לחיילים יפים שלא עוברים דירה, לתוך מקום קריר יותר בתוך האדמה. הוא לא מכאן, מארץ רחוקה, אולי מטוס גדול ייקח אותו בחזרה. אם אנחנו שניים, זה טוב לנו בינתיים. תדבר לאט, אני מקשיב ולי אכפת. כשהכי קטן הוא גם הכי רועש, והכי חכם הוא גם הכי טיפש. אם תאמין באישיות גדולה, אז היא תיתן לך את החיים שלך במתנה, ותתחבר לעולמות גבוהים, ותגלה שיש בדרך אנשים טובים, ושחיים זה חלק בשנייה, אולי הצו גיוס יחזיר אותך בחזרה. בשביל ילדה קטנה של ההורים של הנמאס הזה, הם החליפו מדינה. ירוקים שורפים לו את היד, ויש לו טון הכסף ובכל זאת הוא לבד. הוא מתרשם מאומנות טובה, מאוכל חצי חי מבחורה יפה. מתי תבין זה לא מרשרשים, שיהפכו אותך להיות האנשים החדשים, האנשים החדשים. אם אנחנו שניים, זה טוב לנו בינתיים. תדבר לאט, אני מקשיב ולי אכפת. אם אנחנו שניים, זה טוב לנו בינתיים. תדבר לאט, אני מקשיב ולי אכפת. האנשים החדשים.